זה השיר הזה על תורן, מתנוסס על נס על תורן. נס על תורן. איך הוא מתחיל? חולצה כחולה והיא עולה בלי שום ספק על כל העדיים. חולצה כחולה, חולצה כחולה. מן המים למדנו זאת, למים למדנו זאת, לנדוד, לנדוד. חלק מהשירים היו גם עם מסר חינוכי קומוניסטי. בקיבוץ כולם שווים. חלק שווים יותר וחלק שווים פחות. היו מחלקים ביום שישי חולצות ומכנסיים, לא לפי הגודל או מה שהתאים למישהו, אלא לפי מה שהגיע לך באותו שבוע. היה בא ספר, מספר את כולם אותו דבר. בגדים היו לנו אותו דבר, גם ישנו באותו החדר, גם התרחצנו באותה מקלחת. אצלנו הייתה מקלחת משותפת. מתפשטים, מתלבשים בחדר בלי להסתתר. אפילו שהיינו נוסעים לסחנה, לא תמיד היו לנו בגדי ים אפילו. ככה גדלנו, וזה לא היה מוזר בעינינו. ורק כשהתחילו להצטרף הזרים, תראו, יש לזאת ככה, ותראו, יש לזאת ככה. בנים שלנו, אני חושב שהם לא ראו את זה בכלל. זוכרת, הסמלה הראשונה שלי, זה היה כשכבר חזרתי מהצבא. ואיך רגשת בסמלה הזאת? כמו מלכה.